הם הרימו אותי על רגליי והצמידו את פניי לגדר התיל. הכלבים רצו אל יורג. אחד נשך אותו בעקבו, השני בזרועו, השלישי בירחו. מבעד לדלי המתכת נשמעה זעקה עמומה של כאב ושל פחד. חומי החולצות צהלו. כל שאר העצורים הביטו באימה. אז נכנס הקצין. עכשיו, כולכם יודעים מה אנחנו חושבים על הומוסקסואלים סוטים. נזכור בערב הזיכרון הזה את עונדי הטלאי הוורוד אשר לפי סעיף 175, האומר שכל מי שנחשב להומוסקסואל היה צריך ללבוש את הטאג המשולש הוורוד. ברלין, שנות ה-20, סמל בוהק של חופש, ליברליות, קבלה ואהבת האחר. מקור תקווה לקהילה הגאה כולה. מועדונים להומואים ולסביות פורצים מהמרתפים האפלים אל עבר הרחובות הגלויים. גם מחקר על טרנס-סקסואליות צובר תאוצה. ועדת הרייכסטאג מצביעה על ביטול הענישה על הומוסקסואליות. 10 שנים אחרי, המשטר הנאצי מחליט לרדוף ולקרוע מהאומה יהודים, צוענים והומוסקסואלים. משום שהם חשבו שמדובר כאן בסוג של סטייה או מחלה, הם שלחו אנשים שהוגדרו כהומוסקסואלים ושהוכתמו בפשע של ההומוסקסואליות למחנות ריכוז. כל אסיר היה לו משולש על החזה שסימן מאיפה הוא בא, המשולש הוורוד סימן את האסיר ההומוסקסואלי. לגבי לסביות העניין היה קצת יותר מסובך, זה לא היה על פי החוק הזה, הם הוגדרו כאסוציאליות, קיבלו משולש שחור ונמצאו במחנות ריכוז שונים. לא הרבה זמן אחר כך פגשתי את רות. מהרגע שפגשתי אותה ידעתי שאני לא ארצה יותר להיות עם אף אחת אחרת. עברנו לגור ביחד בברלין, היא גידלה הורדים על עדן החלון, והריח שלהם מילא את כל הדירה. אלה היו השנים הכי טובות בחיים שלי. הם לקחו את רות כשהיא עשתה קניות בשוק. לי היו 3 שנים שבהם אני גידלתי ורדים ולא התנצלתי בפני אף אחד. אני רוצה לפקוח את עיניי, לצמוח לאיתי. הרבתי לחלום. כדי שמשהו יישאר בתודעה, הוא צריך להיות חלק מהזיכרון הקולקטיבי. הוא צריך להיות אחת המשימות של הסוכנים של הזיכרון הקולקטיבי. אין לנו חשש שמא ישכחו את שואת היהודים, כי מדינת ישראל וארגונים יהודיים עומדים על המשמר בשביל לעגן את הזיכרון הזה בתודעה. היום אפשר להגיד שגם הנציגויות של הלהט"ב דואגות לכך שהדבר הזה לא יימחק מהזיכרון. אבל אין שום ערובה לכך שהמאמץ הזה יימשך. באדמה היו בורים גדולים, ומעליהם היו מוטות עץ עם קרס ממתכת בקצה. כולם, כל מי שנשפט, הורמו למעלה, ונקשרו כשידיהם הפוכות, וכל גופם תלוי על פרקי הידיים. אנחנו והיהודים. לערב את הפגיעה בהומוסקסואלים או בלהט"בים והפגיעה ביהודים במסגרת של השואה, זה נחשב כמעט כמו חילול הקודש, לפחות בעבר. והיה צריך לעבור הרבה זמן עד שתקנו את הדברים האלה, וגם היום לא שמים את זה על הדגל.